ארץ ישראל, חלום של הזדמנויות. ישראל, מדינה קטנה עם עוצמה אדירה. אבן שואבת לעולים חדשים ולמיליוני תיירים בשנה המגיעים לראות, להרגיש ולהיות חלק מחלום שמתגשם בכל רגע. הנדלן בישראל מהווה קרקע יציבה ומסגשגת ובשורה עולמית למשקיעים מכל קצוות תבל המבקשים להיות חלק מסיפור ההצלחה. הביקוש ההולך וגובר מציב אתגר של ממש למחפשים הזדמנויות בשוק צפוף זה. החלום להתחבר לארץ הופך למציאות על ידי תקיעת יתד בה, באמצעות חיבור מושלם עם מקצוען ישראלי בן העיר ירושלים, שיאתר עבורכם נכס על פי בקשתכם, ויוביל אתכם בבטחה לאורך כל תהליך רכישת הנכס והתחזוקה שלו, יפתור עבורכם בחוכמה את כל המכשולים והפרוצדורות במקצוענות ובנאמנות לאורך כל הדרך, ואתם תרגישו שעשיתם את הצעד הנכון. במטרה להרחיב את פעילותו הענפה, הקים יצחק גרינוולד את חברת גרינבוקס, אשר באמצעותה נרכשו בשנים האחרונות נכסים בישראל במאות מיליוני שקלים. גרינבוקס מנהלת מדי חודש ודואגת לתחזוקה שוטפת של עשרות נכסים לאורך כל הדרך. החל משלב איתור הנכס, רכישה, קבלת אשראי בנקאי וכלה באיתור סוחרים איכותיים וניהול שוטף ומקצועי ללא פשרות. יצחק גרינוולד הוא ללא ספק דמות מפתח במפת הנדלן בישראל, כירושלמי, תושב המדינה, מכיר היטב את המפה הנדלנית בישראל ויודע לזהות הזדמנויות עבור הרוכשים בחו"ל. מנהל אותם ביושרה, ללא פשרות. מדינת ישראל היא מדינה קטנה, היא מדינה של 8 מיליון תושבים, אבל אנחנו רואים שמבחינה טכנולוגית היא נחשבת היום למעצמת על. חברות ענק בינלאומיות ומשקיעים מכל העולם, גם בתחום הנדלן, רואים בארץ ישראל הזדמנות אטרקטיבית. בגלל שעתודות הקרקע הן לא גדולות, ויש ביקוש אדיר של יהודים מכל העולם לקנות בארץ ישראל, אז זה יוצר מציאות של השקעה בטוחה. בשבילי כל לקוח הוא חבר ושותף לדרך מוצלחת בארץ ישראל. אין לך כל מלך ושלטון שלא יקנה לו פלטרין בארץ ישראל. כל מקום שאני הולך, אני הולך לארץ ישראל, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא. נכסי הנדלן בישראל, הנבנים והמעוצבים בידי חברות הנדלן המובילות בתחומן, מובילים סטנדרטים בינלאומיים בבנייה חדשנית ויוקרתית ומביאים את הדור הבא בתחום הדיור. ישראל, הארץ המובטחת, היא ללא ספק המקום המושלם לרווח שלכם בהשקעת העתיד.